ברוכים הבאים לסחנה, גן השלושה, הפתוח בכל ימות השבוע ובמשך כל השנה. בין שלל האטרקציות באתר תוכלו להתרענן במי הסחנה הצלולים. כאן תמצאו מים רדודים ומים עמוקים, בריכות שכשוך לקטנטנים ומפלים שיעשו לכם נעים בגב. מקור שמו הערבי של הגן הסחנה הוא בכך שמי הבריכה חמימים תמיד, כ-28 מעלות, מה שעושה את הרחצה למהנה במיוחד בכל ימות השנה. המים בגן נובעים מתוך מעיין הפעיל בכל ימות השנה וממלאים בריכות ענק המקושרות ביניהן באמצעות מפלים יפהפיים. אורכו של הנחל בתחום הגן מגיע לכדי 500 מטרים. באזור הבריכה התחתונה תבחינו במערכת מושבים חצובה של תיאטרון מים רומאי קדום, בו היו נערכים קרבות ראווה ימיים. הידעתם? הגן זכה להכרה בינלאומית כאשר כתב העת טיים מגזין הכתיר אותו לאחד מ-20 הגנים היפים ביותר בעולם. הסחנה גן השלושה, הרבה יותר ממה שחשבתם.